זה דומה לסבתא סורגת, או באנגלית קאדל, אבל יש פה בין המקלות שני איקסים, ולא אחד. בשביל לעשות את התרגיל, אתם צריכים לעשות ככה. דבר ראשון, לתפוס עם שתי האצבעות את החוט, כאן, ואחרי שתפסתם, להכניס מקל, אני תפסתי, הכנסתי כאן את המקל, בין החוט למקל, וכאן אותו דבר, פותח, ממשיך להחזיק ומקפיץ למעלה, ואז נהיה לי שני איקסים. עכשיו, אחרי שעשיתי את זה, אני אקפיץ קצת ואז אחזור. וככה זה יראה. תופס, מכניס, מותח, מקפיץ, ומקפיץ קצת. יש לי פה שני איקסים. צורה כזאת. זהו. מקווה שעזרתי.